טוב, מפה אני רוצה לסדר את הקבלה. בואו נראה איך אנחנו נסדר את הקבלה. אז אני מזכיר שלדוגמה בואו נתחיל עם קבלן אחד. עומד פה קבלן אחד. לקבלן אחד אסור לעבור את המגיש לשם, קדימה ואחורה, ואסור לו לעבור את הליברו ימינה, ואסור לו לעבור את הקו. כלומר זה התחום שלו, פה ופה. כמו שאילן הסביר, רייש. מצד ימין, המצליב, אסור לו לעבור את הקבלן 2 קדימה ואת הליברו שמאלה. כי הוא קצרן, המצליב הזה הוא 1, ליברו 6, ואסור להם לעבור אחד את השני. ליברו אסור לו לעבור שמאלה וימינה את מי שלידו בקו האחורי איתו, ואסור לו לעבור קדימה רק את מי שמולו בעמדה 3. זה הכל. עכשיו קבלן פה הוא מוגבל, אסור לו לעבור את המצליב לפה ואסור לו לעבור את מי שלידו בעמדה 3. מי שפה ב3 אסור לו לעבור ימינה ושמאלה את מי שאיתו בקו, אבל מצד שני מותר לו לעבור את כל הקו האחורי בצורה הזאת, בתנועה הזאת הוא לא מוגבל, אבל הוא מוגבל בתנועה הזאת, רק על ידי ליברו, אסור לו לעבור את הליברו. יפה, עכשיו בוא נעשה את הקבלה. מגיש יעמוד פה, סגור? מגיש יעמוד פה, הכי בפינה. אמצע יבוא ליד המגיש, כן, אני מזכיר אסור לו לעבור אותו, אז הוא יעמוד צעד אחד לפניו. קבלן בעמדה 2, שימו לב, בא עד לפה. לקבלן אסור לעבור את אמצע 1, ולאמצע 1 אסור לעבור את המגיש. שימו לב, הם יודעים בצורה מדורגת, ואף אחד לא עובר את אף אחד. יפה. עכשיו המצליב הזה הוא בעמדה 1, הוא יעמוד פה. עכשיו הוא בעמדה 1, זה אומר שהוא גם מתקיף בעמדה, תכף אני אעשה חצים, אתם תראו איפה הוא מתקיף. עכשיו הליברו פה ייכנס, ייקח קבלה, לליברו אסור לעבור את המצליב, לכן הליברו יעמוד פה כדי לעשות קבלה בשליש הזה של המגרש. קבלן הזה יעמוד פה, הקבלן הזה יכול לצאת עוד טיפה. עכשיו שימו לב גם מה ההגבלות פה, מה אסור. אם אתם זוכרים מצב לפני, הקבלן אסור לו לעבור את המגיש, אז הנה הוא לא עובר את המגיש, ואסור לו לעבור את מי שלידו. מי לידו? הליברו. ליברו אסור לו לעבור את הליברו, כי הוא היה פה במקור. אז הוא זז עד לפה, אז קבלן עושה פה קבלה, קבלן, זה הקבלן קו אחורי כרגע, כן, זה קבלן אחד, וליברו, הנה קבלה. עכשיו בואו נעשה חצים, מה זה חצים פה? נגיד זה. עכשיו, לאן כל אחד זז? קודם כל יוצא סרב, המגיש רץ פה להגיש. זה לא חץ, הנה חץ. הקצרן, אמצע 1, עושה תנועה כזאת, ובא פה להגיש פה. לבוא קצר עם המגיש. המצליב מנחית פה קו אחורי. קבלן הזה עושה הנחתה ב4. קבלן הזה יכול להנחית פה קו אחורי. והליברו בא לעשות הגנה פה ב5. סבבה, אז בואו נעשה את זה. מגיש רץ. אמצע רץ לעשות פה התקפה, קבלן הזה בא לעשות פה התקפה, מצליב הזה בא להתקיף פה קו אחורי, קבלן הזה יכול להתקיף פה ב6, ליברו בא ישר לעמדה 5 כי פה הוא עושה את ההגנה. סגור העניין הזה? עכשיו בואו נמחק הכל, זה לא נמחק, אנחנו מוחקים ככה, יפה. עכשיו הגענו לקבלה. להתקפה. עכשיו, נגיד, עשינו התקפה, מגיש, הגיש את זה לקבלן, קבלן התקיף, חוזרים לחסימה, קבלן בעמדה 4 עושה חסימה, מגיש חוסם פה ב2, אמצע חוסם באמצע תמיד, והקבלן מאחורה עושה הגנה מאחורה, ליברו עושה הגנה פה, מצליב עושה הגנה פה. לדוגמה, יש התקפה עכשיו מפה, בעמדה 4 שלנו, נגיד עושים
אנחנו עושים חסימה זוגית, מגיש יוצא לפה להגנה וב2, מצליב עושה את ההגנה באלכסון, ליברו לוקח פה את הישר, ו6 זז לפה. ואז בעצם זה ההגנה. ההגנה של ליברו, זה בעצם הוא לוקח כל האזור פה, כולל החורים. מגיש לוקח את כל השטח הזה, מצליב לוקח את השטח הזה, קבלן לוקח את כל השטח מאחורה, אולי גם קצת פה מקדימה. סגור? אז קבלן עושה תמיד הגנה פה ב6 מאחורה, וזהו, זאת ההגנה. אותו דבר זה גם הפוך. אם יש התקפה פה, ואנחנו חוסמים פה, עכשיו המגיש חוסם ביחד עם האמצע, הקבלן הזה יוצא להגנה, ליברו פה לידו, 6 הפעם זז לכיוון הזה, מצליב לוקח פה את הישר. עכשיו השטח הזה, שימו לב, השטח הזה, עשיתי את זה עם חצים בטעות אבל לא נורא, כל השטח הזה, עוד פעם חצים, כל השטח הזה, כדור חזק לא אמור ליפול בו, כי זה בעצם החסימה אמור לקחת את הכדור החזק בשטח הזה. מה כן יכול ליפול פה? חור. אם חור נופל פה, אם חור נופל בשטח הזה, יש את המגיש. המגיש לוקח את כל השטח הזה שלו. קבלן לוקח את כל החורים פה. ליברו לוקח את כל השטח הזה, והקבלן פה מאחורה לוקח את כל הקו האחורי פה. כל הכדור מהעגולים בעצם, או נוגעים בחסימה ועפים עד לפה רחוק, זה הקבלן הזה אמור לקחת. קבלן הזה חורי על כל האחורה. מאחורה. יופי, זה המהלך הזה. טוב, נעשה הפסקה, הסרטון הבא יהיה על חילוף. אם אנחנו בסרב, אז איך אנחנו מסתדרים כשאנחנו בסרב.